בשמכם בערוץ, והיום יש לי הפתעה מיוחדת בשבילכם. היום באים לבקר אותי חברים יקרים שלי, כן? אורחים, אורחים שבאים לגינה. שלום! שלום לכולם! שלום! שלום לפלוטו, הכלבלב המתוק שלי. תמיד איתי ותמיד עוזר לי בכל מצב. שלום לך ספיידר וזה שלום לך ילד חתול המתוק. כל כך מתוקים, כל כך חמודים. אני מיקי מאוס, והיום חשבתי איך לשמח אתכם כאן. אצלי בגינה, באתם אליי לביקור, ולכן הכנתי לכם מתנה, כן. אני, יחד עם הצופים ויחד איתכם, נפתח את המתנה, כן, בואו נראה. אז הנה, קניתי לכם היום מתנה שקשורה לפי-ג'יי מאסק, לכוח פי-ג'יי, כן. יש לנו כאן ילד חתול, יחד עם הרובוט, הרובוט של כוח פי-ג'יי, בואו ותראו. עכשיו אני אראה לכם, אני פותח את זה יחד עם ספיידרמן, כן. הוא כל כך נלהב מהמתנה שהוא פותח את המתנה יחד איתי, כן, הוא מאוד רוצה לשחק עם ילד חתול. הנה הרובוט, והנה ילד חתול, בובה של ילד חתול מתקפלת, הנה היא, כן, הנה הוא, ילד החתול, ויש לו כמו מחשב כזה נייד יחד איתו, אפשר להוריד לו את זה מהיד, כן, ממש נחמד, ולידו הנחנו את הרובוט, הרובוט שעוזר לכוח פי-ג'יי להילחם ברשעים של פי-ג'יי מאסק, ממש משחק מקסים, אפשר לעשות כל מיני משחקים יחד עם שתי הדמויות המקסימות האלה, איזה כיף! אני מקווה שאתם אהבתם את מה שהראינו לכם עכשיו. היה לכם כיף חברים? כן, כן, ממש אהבנו את המתנה. גם פלוטו שמח כאן היום. ממש כיף לנו היום בגינה. אני מאוד מאוד אוהב אתכם. אני ממש מודה לכם שבאתם אליי היום. אני מקווה שאהבתם את האירוח שלי. כמובן, כמובן. איזה כיף. אני כל כך שמח שאתם כאן איתי היום ועם הצופים היקרים. הנה פלוטו, הולך לרחרח משהו, אולי הוא מריח איזשהו אוכל, אולי איזשהו כלבלב אחר מתקרב. פלוטו, בוא אלינו חמוד, מושך אותי ברצועה, איזה כלב חמוד ומתוק. בוא אליי נסיך שלי קטן, פלוטו היקר, אני ממש אוהב אותך. כן, אז היום נסכם את היום הזה שהיה קסום ונעים, ואני מודה לכם, צופים יקרים, שהייתם כאן עם החברים, ואומר לכם שלום, שיהיה לכם המשך יום נעים.